טוב לכולם. ברוך השם, אני שמח להיות כאן בפתח תקווה. כבר הייתה לי הרצאה עכשיו בבית הכנסת בפתח תקווה, גם לא, 6:30 בערב, היה מלא עד אפס מקום. וגם פה ברוך השם, טוב מאוד. טיול מבורך. אנחנו נדבר בכל מיני עניינים. ביקשו כאן תכלית החיים, זה חשוב מאוד, בלי תכלית החיים, מה החיים שווים? הם לא יודעים מה התכלית. אז אני אספר לכם בחצי דקה על עצמי, למי שלא מכיר אותי. אני גר בניו יורק, נסעתי לאמריקה בשנת 89, אני חי באמריקה יותר שנים ממה שחייתי בארץ. 20 שנה אני מטייל בעולם ונותן הרצאות, סרטוני וידאו, דפי פייסבוק, ברוך השם עם עשרות אלפי אנשים, תוכניות רדיו, סמינרים, עימותים עם הכומר וכל מיני כופרים למיניהם. וברוך השם, כל שבוע אנחנו מתקדמים, עוד יותר אנשים ועוד יותר בעלי תשובה. ועכשיו ברוך השם הגיע גם הזמן פה בארץ שהמספרים עלו מאוד מאוד בחודשים האחרונים, ממש אולי אלפי אחוזים אפילו. וראינו עכשיו בהרצאות בכל המקומות, גם נתנו כבר אלפי דיסקים, יש לכם פה כרגע, מה שנשאר זה פה. מחר כבר אנחנו מקבלים הזמנה חדשה, לא תיארתי לעצמי, אבל ברוך השם. יש לי אתר אינטרנט, זה נקרא Divine Information, אינפורמציה אלוקית, divineinformation.com, שבעזרת השם הוא אחד האתרים הכי פופולריים בעולם, לא בעולם היהודי או בדת, בכלל בעולם. הוא מדורג בחצי מיליון אתרים הגבוהים ביותר בכל כדור הארץ, מתוך מעל מיליארד אתרים, ויש לו מיליוני צפיות, וכל שנה אלפים רבים של יהודים וגויים, גויים באים להתגייר, ויהודים סוף סוף מבינים מה תכלית החיים ומתחילים לחיות לפי התכלית. כיוון שאני רואה כאן קהל מגוון ואני מנסה לקרוא פחות או יותר את הקהל לפי המראה, למרות שזה לא תמיד צודק, לא תמיד רואים את התמונה האמיתית. בכל זאת, אני חושב שנדבר ברמה כמו שביקשתם, מה באמת התכלית. בואו אני אתן לכם קצת הקדמה. לפני 3,300 שנה בערך, יש עם אחד, אחד ויחיד, שעמד בהר סיני, קיבל תורה מבורא עולם. מאורע כזה לא היה מעולם בכדור הארץ. זה קרה רק פעם אחת. כל המאורע הזה לקח כמה דקות. סך הכל שני משפטים נאמרו, זהו. אנוכי השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, לא יהיה לכם אלוקים אחרים על פניי. התוכנית הייתה לומר את כל עשרת הדיברות בקול רם, אבל עם ישראל שרק יצא לפני 7 שבועות ממצרים נחרד. זה לא כל כך פשוט לשמוע קול של בורא עולם בוקע מההר, במיוחד שכמו שמתואר בפרשת יתרו בתורה, והי ביום השלישי ביות הבוקר, מוקדם בבוקר, כל שופר, פתאום מתחילה סירנה, והיא הולכת ומתחזקת עם הדקות. כל שופר הולך וחזק, משה ידבר והאלוקים יעננו בקול. וכל ההר אש, לפידים, אש, כל ההר עולה באש. ערפל, הרצפה רועדת, כל שופר, סירנה רצינית ככה, כמו שיש עכשיו בכמה מקומות בעולם, מי שמכם קצת ער למה שקורה בעולם, ביוטיוב שמו כבר עשרות סרטונים שאנשים צילמו בכל מיני מקומות בעולם, שפתאום מתחיל קול שופר מן השמיים בכל מיני מדינות, בכל מיני עיירות בעולם, עד כדי כך שבחדשות באוקראינה, ברוסיה, באירופה, בארצות הברית ובישראל, אנשים מדווחים וצילמו בפלאפון, צילמו כל שופר, וכולם עומדים ועמומים, ממש כמו במעמד הר סיני. מצחצחים את השופרות, הנה, שופרו. שופרות, כתוב בשישית, קולות, בשביעית, מתחילה הגאולה. אנחנו עכשיו סוף שנת שמיטה, זה שנת שביעית, אולי מי יודע אותו, הכל עומד להתהפך. המצב בעולם
בשנה, שנתיים האחרונות, הולך ומתבהר יותר ויותר על פי נבואות חז"ל שנכתבו לפני 2000 שנה, בדור שאף אחד לא יכול היה לחלום שיקרה בעולם מה שקורה היום. בדור שחז"ל כתבו מה שכתבו, הערבים היו פלחים במדבריות, לא היה להם כלום. היו חיים במדבר, היו מוכרים נפט בחביות, כמו אלטיזכן פה. הולכים ממקום למקום עם גמל ומוכרים קצת נפט. לא היה את מה שיש היום. חז"ל כבר אמרו לך, אלה הערבים הפלחים שאתה רואה אותם במדבריות, עתידים להשתלט על כל העולם. 9 חודשים לפני ביאת משיח, אין אחד שלא ירגיש את נחת זרועם בעולם. רואים היום. הייתי בבלגיה לפני כמה ימים, לפני שהגעתי לכאן. בבלגיה, באנטוורפן, יש קהילה חרדית מאוד גדולה, והרבה בתי כנסת וישיבות, והרבה שומרי מצוות. אמרתי להם, אנחנו סך הכל שעתיים מפריס. שעתיים נסיעה מפריס. כמה בלוקים מאיפה שאתם גרים, אלה דאש, כל אלה שקורטים ראשים ברוסיה, מכאן יוצאים. 6, 7, 10 בלוקים מפה. הליכה של 10 דקות. המחבלים האלה שקורטים ראשים, כל המפלצות האלה שרואים אותם בכל העולם, 10 בלוקים מאיפה שדיברתי. נתתי שם 6 הרצאות. בבוקר הלכנו להתפלל שחרית, הרב אומר לי, אתה רואה פה? 50 מטר. שם הם מרוכזים, כל אלה הרוצחים. אמרתי להם בהרצאה האחרונה שלי בבלגיה, תתכוננו, כל אירופה תתלקח, לא יהיה ליהודים שום ביטחון בעולם איפה שהם חיים יותר. עוד לא סיימתי את המשפט, עליתי על המטוס, בלגיה מלאה בחיילים, שלחו לי היום תמונות, כל הרחובות מלאים בג'יפים, חיילים, צנחנים, מכונות ירייה, כמו בתוך לבנון, אנטוורפן, אנטוורפן, אלפי חרדים ברחובות, תאר לך עכשיו בני ברק, צבא של אלפי חיילים חלש על בני ברק או על ירושלים, כולם חיים בפחד, אמהות פוחדות לשלוח את הילדים לישיבות, צרפת אין על מה לדבר, הייתי בלונדון, פחד ללכת שם, כל כך הרבה ישמעאלים, כל פינה, מתקרבים לרגע האמת. כל מה שכתוב בתורה, למרות שנכתב כנגד כל הסיכויים, מתחיל לקרום עור וגידים. אנחנו מדברים על שבועות, חודשים, מקסימום שנה, שנתיים, מגיע רגע האמת שדובר עליו כל כך הרבה בתנ"ך, כל כך הרבה נביאים דיברו על הרגעים האלה. מי שיקרא את הנביאים בתנ"ך יראה שבזמן שהם נכתבו לא היה רובה, לא היה כדור של אקדח. הנביאים כבר אמרו לפני 2600 שנה שהמלחמה האחרונה תיקח כמה דקות. 2/3 מהעולם ימותו בכמה דקות. איך אפשר לכתוב את זה בדור שלא בקושי היה חץ וקשת? איך אפשר להרוג מיליונים בכמה דקות בחץ וקשת? או עם חרבות? איך? לא היה עדיין, לא המציאו רובים, לא היה מטוסים, לא היה פצצות אטום, לא היה כימי, לא היה ביולוגי, לא היה את מה שיש היום. זה דברים שכתובים כנגד כל הסיכויים, ותיארו לך בדיוק איך זה יהיה. מדברים על איראן, על פרס, על סעודיה, מלך פרס הולך ומתחיל עם סעודיה. עכשיו המלחמה האמיתית זה בין ערב הסעודית לאיראן ורוסיה, אם אתם מבינים קצת על מחירי הנפט. הסעודים החליטו, הם קיבלו החלטה, הם מורידים את מחירי הנפט ל-40 דולר לחבית מ-110. הם מפסידים מיליארדי דולרים כל שבוע כדי למוטט את איראן ורוסיה, שהן תלויות במחירי הנפט. ברגע שרוסיה ואיראן יפשטו את הרגל, יש שתי אפשרויות. אחת האפשרויות היא שאין להם כבר מה להפסיד. לפני שאנשים שם ימותו ברעב, הם יתחילו להוציא את הנשק, והעולם הזה יתחיל לעלות באש, ורוסיה יש להם הרבה כוח. וגם איראן, אתם רואים שאיראן לא שוקטים לדקה. ממילא הכל קרוב מאוד. הכל קרוב, והמדרש אומר מפורש, מלך איראן וסעודיה, מדובר מפורש לפני יותר מ-2000 שנה. ממילא רואים שהכל ממש קרוב, קרוב, אוטוטו, זה עומד להיות. השאלה מה יהיה איתנו? זה מה שמעניין כרגע. במוקדם ובמאוחר, העולם הזה במילא לא נועד להישאר לנצח.
התורה לימדה אותנו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים, כנגד כל יום יש 1,000 שנה פה בכדור הארץ. אנחנו שנת 5,776, חמש, 5,775, מתוך 6,000. אם נחלק 6,000 שנה ל-24 חלקים, כל חלק 250 שנה, 24 כפול 250, בדיוק 6,000, נכון? מתוך ה-24 חלקים, כמה עבר כבר? 23 חלקים נגמרו כבר. אנחנו בחלק האחרון, כמה שנים בחלק האחרון? אם אנחנו 5,775, 25 שנה בחלק האחרון של הבריאה. תחלק שבוע ב-24 חלקים, 6 ימים של הבריאה. אנחנו בערב שבת, יום שישי בלילה, מתחיל האלף השביעי. היהדות, ביהדות היום מתחיל מהערב. זאת אומרת, נכנסנו עכשיו לימות משיח. אנחנו בתקופת אחרית הימים. מה זה אחרית הימים? סוף הימים. ככה קוראים לזה בתורה. תקופת אחרית הימים. כל מה שקורה בעולם, הכל מתמוטט. הקומוניזם התמוטט. ארצות הברית בדרך להתמוטט. כל אירופה מתמוטטת. הערבים משתלטים על העולם, מטילים אימה. כל מה שבנו פה בעולם, הכל ירד לטמיון. צהל מפסיד למחבלים, רואים, מלחמה אחרי מלחמה, לא מצליחים להביס אותם. הם עושים מאיתנו צחוק. מי שמבין קצת בצבא רואה מה קרה במלחמות האחרונות. לא הצלחנו להכניע אותם, לא את חיזבאללה, לא את החמאס, לא אף אחד מהם. כל מה שבנינו על הצבא שישמור עלינו ויגן עלינו, לצערנו הרב, לא הצלחנו. הקדוש ברוך הוא מביא אותנו לרגע שכתוב בתורה שכולם יגיעו להכרה שאין עוד מלבדו. כולם, לפניו יכררו כל יורדי אפר, כולם יצעקו. ביום ההוא, זה מה שאומרים, זה מה שכתוב, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. כל הדתות השקריות, כל ה-80,000 דתות וכתות, שלוקח מקסימום 10 דקות להוכיח שכל אחד מהם זה בלוף טיפשי, במיוחד הנצרות והאסלאם, אין לך טיפשות יותר מהדתות האלה. הקדוש ברוך הוא מראה לך דתות טיפשיות שלוקח 10 דקות להוכיח שזה לא מבורא עולם, משתלטות על העולם. והדת היחידה שניתנה על ידי הבורא, שזה היהדות, צריכים להתחנן ליהודים שיועילו בטובם לחיות לפי האמת של בורא עולם. מה זה תורה? תורה מלשון הוראה. אבל מה? יש את הבירור הסופי עכשיו. כתוב אין בן דוד בא, בן דוד זה משיח, משיח בן דוד, אין בן דוד בא אלא בדור שכולו חייב או בדור שכולו זכאי. איך ייתכן כזה דבר? מה? כל עם ישראל יהיה כולו זכאי? אין כזה דבר. תמיד יש שונא דת, תמיד יש חילונים, מה? אין כזה דבר שכולם יהיו זכאים. וכולם יהיו חייבים, גם זה לא שייך. מה, כולם יחזרו בשאלה? כולם יהיו מחללי שבת? כולם יעזבו את התורה? גם כן לא מסתבר. ממילא רואים, יש דתיים, יש מסורתיים, יש חילונים, יש חרדים, יש כל מיני קבוצות, כל מיני רמות מבחינה רוחנית. לא מסתבר שיקרה כזה דבר, שכולם יהיו או צדיקים, או כולם יהיו או רשעים, או כולם יהיו חילונים, או כולם יהיו חרדים. זה לא מסתבר. אלא מה עשות כאן? דור שכולו חייב או דור שכולו זכאי, לא הכוונה על כל העם, כולו הכוונה על הבן אדם. לא יהיה יותר חצי חצי. אתה צריך לקבל החלטה סופית, גורלית, הרת עולם. ההחלטה האחרונה הזאת שכל אחד ואחד מאיתנו יקבל בדור הזה, היא תשפיע על נשמתו לנצח נצחים. או שאתה איתי או שאתה נגדי, אין באמצע. תחליט, נגמרו המשחקים, אני חצי שומר מצוות, חצי חילוני. עושה קידוש, קריסטין מסין יושבת לידו. נגמרו המשחקים. עכשיו הוא אומר, אתה צריך להבין. בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם, כי את כל התועבות האלה עשו הגויים והקוץ בם.
שברוך הוא אומר לך בשפה, בשפה פשוטה. לא, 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 רגע, רגע, אל תקפוץ, חכה, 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 סבלנות. שומעים? הקדוש ברוך הוא אומר לך, שמע טוב, אתם קדושים תהיו כי קדוש אני. בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. לא תלכו בחוקות הגויים, לא תתחתן בם. בנך לא תיתן לביתו, ביתו לא תיקח לבנך. יש פסוקים מפורשים בתורה, כי קדושים אתם, כי קדוש אני. אתם יודעים מה פירוש המשפט הזה? יהודי עם לב של יהודי, תודה, יהודי עם לב של יהודי שקורא בתורה פסוק שבורא עולם אומר לעם ישראל, בנים אתם להשם אלוקיכם, אני בכם בחרתי מכל השבעה וחצי מיליארד אנשים שיש בעולם, בכם בחרתי להיות בנים שלי. איזה עושר, איזה, מי שמבין מה מדובר פה, היה צריך לרוץ ברחובות, לצרוח לשנה מרוב עושר. מה אתה שמח, איציק? אני פתאום עכשיו הבנתי מה הולך פה. אני מתוך אותם 13.2 מיליון יהודים, שהם הבנים של בורא עולם. יש עולם כל כך גדול, 7.5 מיליארד, ובנו כתוב בפורש, והגויים עודים. הגויים עודים. אני באמריקה חי איתם, אומרים, hey, listen, you are the chosen people. אומרים הגויים, לא מכחישים. אתם יודעים, שייח יאסין שהקים את החמאס, קראתם פעם את אמנת החמאס? לא תאמינו על מה כל הצרות שלנו. שייח מוסלמי ערבי נכה על כיסא גלגלים מקים את החמאס. מה הוא כותב באמנה של החמאס? היהודים נבחרו מכל העמים על ידי האל, נתן להם הכל, הוציא אותם ממצרים, עזר להם, נתן להם את ארץ הקודש, נתן להם את התורה, והם בתמורה בגדו בו בכפיות טובה, בגדו בבורא ובגדו בנביאים שלהם. אנחנו תפקידנו ללמד אותם לקח. תקראו באמנת החמאס, כל מה שקורה היום לא שייך לפוליטיקה בכלל. אנשים חושבים שזה מדינאים, הסכם אוסלו וכולי, שטויות במיץ עגבניות. הכל הקדוש ברוך הוא מראה לך. זה שבא לרצוח אותך צועק 5 פעמים לפני שהורג אותך, אללהו אכבר. והתל אביבי פה אומרים לו תגיד בעזרת השם, הוא כועס, לא יגיד בעזרת השם, אבל המחבל הרוצח אומר, אבל הוא לא מוכן. סדאם חוסיין לפני שהרעיל אנשים בגז היה מתפלל מול הטלוויזיה בסמילה, ערפאת לפני שרצח יהודים כל מילה שנייה בסמילה, כל מנהיג ערבי כל מילה שנייה שלו בעזרת האלוקים, מוכן למות למען האלוקים, אף על פי שאין לו בכלל דת אמת. ואנחנו שנבחרנו מכל העמים, לא רק שלא חיים על פי האמת, מתביישים באמת. מתביישים. מחביא את עצמו, לא מעוניין שידעו. העולם מבין, אנחנו ה-chosen people. מי קרא לנו עם הספר, אתם יודעים? מי המציא לעם ישראל את השם הזה, עם הספר? מוחמד. מוחמד קרא לנו עם הספר. אתם יודעים כמה שבחים יש עלינו בקוראן? אני פעם אמרתי, אם אני הייתי הולך לדבר באום, הוויכוח בין ישראל לערבים היה נגמר ב10 דקות לנצח. הערבים כבר מהבושה לא היו נכנסים לאום, מאז ועד עולם. למה? הייתי מביא את הקוראן איתי, באנגלית, הייתי אומר לערבים שם, קווייטים, בחריין, סעודיה, כל אלה שיושבים שם, סוריה, מצרים, יש המון. הייתי אומר להם, רבותיי, איזה ספר אני מחזיק בידי? היו אומרים, הקוראן הקדוש. בעיניהם הוא קדוש. הייתי אומר להם, מי נתן את זה? היו אומרים, היו עונים לי, אללה והמסנג'ר שלו, השליח שלו, מוחמד. הייתי אומר להם, צריכים לשמוע בכל אלוקים ומוחמד, היו צועקים בטח, צריכים למות למענו. אז הייתי אומר להם, בואו נראה מה הוא אמר. הייתי מתחיל להם לקרוא להם פסוקים, שארץ ישראל שייכת ליהודים, ושהיהודים הם העם הנבחר, ושאם יש לך ספק על הקוראן, לך תשאל את היהודים, שהם קיבלו את התורה לפניך, ככה מוחמד קורא למאמינים שלו, והתורה יותר מדויקת מהקוראן. יש לך ספק, לך תברר בתורה.
יש הרבה פסוקים מעניינים בקוראן שלא משאירים שום ספק, ארץ ישראל שייכת ליהודים, רק מה, נתניהו לא יודע את זה. המדינאים שיושבים בכנסת לא יודעים את זה. אם יהודים קצת קוראן, הוויכוח היה נגמר, העולם היה רועש וגועש, היו עמומים, כל תחנות הטלוויזיה אומרים, רגע, איפה היינו עד היום? מה אתם צועקים, יתבחל יהוד, יתבחל יהוד? בספר שלכם כתוב, צריך לכבד אותם, והארץ שייכת אליהם, ואללה ומוסה, ולקח אותם לארץ המובטחת, יש שם פסוקים, איך אתם הולכים נגד הספר? אבל העולם הזה חז"ל כבר אמרו, למה אתה לא אומר להם את זה? תכתוב איך אני אגיע? בעיתונים, בטלוויזיה. מה, קודם כל באתר שלי, אני כל הזמן מקבל מכתבים ממוסלמים מכל העולם. אני מקבל כל הזמן מכתבים מערבים. ומעניין, ככל שהערבים יותר מלומדים, נגיד פרופסורים באבו דאבי, דובאי, בחריין, ערב הסעודית, אז הם יותר עמומים והם מודים שחידשתי להם, שהם לא ידעו. ככל שהם יותר פרימיטיביים, אז הם מתלהמים, אין להם, הם לא חושבים, כן? אבל ברגע שאדם חושב, הוא מיד אומר, באמת כתוב כך וכך, ואתה צודק, אני לא מבין איך באמת אנחנו עושים נגד. הם מבינים, אבל זה לא מה שמעניין אותנו כרגע. זה רק אחת הבעיות שלנו. הבעיה שלנו כרגע, שלנו אין שלום עם אבינו שבשמיים. והסיבה שאין לנו שלום עם אבינו שבשמיים, הסיבה ש-70-80% מהעם שלנו לא רק שלא שומר מצוות, אלא כמעט מתכחש לגמרי לקדוש ברוך הוא, היא לא מרוע. רוב האנשים פה לא רעים. ישראלי ממוצע, יהודי ממוצע בכל מקום בעולם, יש לו לב טוב. אוהב לעזור, הוא בסדר, איך אומרים, מסתדרים איתו. בדרך כלל הוא לא איזה אלים, לא איזה רוצח, ואפשר לדבר איתו, אפשר להגיע איתו לפשרות. אנשים בסדר, בישנים, רחמנים, גומלי חסדים. אז מה הבעיה של עם ישראל? אם רוע זה לא הבעיה, אז מה הבעיה? איך 70% כופרים בהשם? התשובה, תשמעו טוב מה אני אומר לכם, רק בשביל זה היה שווה לכם לבוא. לא 70% כופרים בהשם. בערך 70%. 70% לא שומעים את כל המצוות, אבל לא 70% כופרים בהשם. שלא שומעים בעיני הבוס, זה נקרא לכפור בו. מקרה ולא ידעת. אם יש לך פועל שכל מה שאתה אומר לו לעשות עושה הפוך. מאמינים באלוהים, אבל לא מאמינים בכל הרבנים. רוצים לעבוד את אלוהים. אז אתה גנבת לי את המילה מהפה. שאני אגיד לך מה, תראה, תשתדל לא להפריע לי, כי זה לא דיון, אנחנו לא בתוכנית מוקד. אנחנו באנו לישיבה ל... לא, לא, בסוף יהיה זמן לשאלות. לא, בסוף יהיה זמן לשאלות, רק תשתדל להתאפק עוד קצת, ואז בסוף יהיה זמן לשאלות ולוויכוחים, כמה שתרצו. בכל אופן, כרגע אנחנו בשלב הצגת הנתונים. ברגע שבן אדם יש... הנתונים הם 100% נתונים. 70% מהעם לא שומר מצוות. לא שומרים מצוות, זה לא אומר שכופרים באלוהים. אתה יודע מה פירוש המילה כופר? שאני הבוס ואני נותן לך הוראות ואתה לא מבצע אותם אף פעם ואתה אומר לי... אתה כבר חז"ל גירשו את האלוהים מבית המדרש. אמרו לא בשמיים, אמרו אנחנו קובעים כאן. אני לא יודע מאיפה הבאת את זה, אבל בסדר, נו. תנורו של הכנאי. לא, לא, זה משהו אחר. זה התורה נתנה כללי פסיקה. איך פוסקים? התורה אמרה, אחרי רבים לעתות, לא בשמיים היא, לא, לא, לא בחלומות ולא בנבואות, אלא יש כללי פסיקה. אבל אתה לא יכול לקחת נושא א' ולהשליך אותו, ליצור ממנו נושא חדש לגמרי, בכלל שאין שום קשר ביניהם. תתמקד בנקודה עצמה. מה שאתה אמרת ומה שכתוב זה שני דברים שונים לגמרי. בוא רק נתקדם, תנו לי רק לסיים את הצגת הנתונים. ברגע שבן אדם, למשל בעל שאומר לאשתו, אני מכבד אותך, אני אוהב אותך, אני נאמן אלייך, ויורק לה בפנים. הוא מאוד נחמד במילים, אבל במעשים עושה הכל הפוך. אחד שעושה הכל הפוך מהבוס שלו, אומר לו אני אוהב אותך, אני מאמין בך, אני מכבד אותך, אני מעריך אותך, כל מה שהבוס אומר לו עושה הפוך. זה נקרא כופר בבוס. זה לא שאמרתי שאנשים לא מאמינים שיש בורא לעולם. בטח שיודעים שיש בורא לעולם. כל אדם בר דעת רואה עולם מסודר, יודע שיש לו בורא. אבל ברגע שמתעלמים מהוראות הבורא, ותכף נראה מהם ההוראות, ברגע שמתעלמים, במילים אחרות, איך אומרים בארץ, מצפצפים עליו. מה אתה אומר?
יפה מאוד, לא מעוניין, עזוב אותי בשקט, תן לי חמצן, תן לי אוכל, תן לי בריאות, תן לי אישה, תן לי ילדים, תן לי בית, תן לי מכוניות, תן לי כסף, תן לי טיולים, תן לי בריאות, עזוב אותי בשקט, לא מעוניין לעשות שום דבר למענך, או מה שציווית אותי זה לא בשבילי, תצווה את הרבנים, אני לא מעוניין. זה בעצם המצב כרגע עם 70% מהעם, לא רק פה, בכל העולם. אז בואו רגע נסדר מה שעמדתי לומר. מה הסיבה שרוב היהודים בעולם אינם מצייתים לבורא? רק סיבה אחת, לא מרוע, לא מטיפשות, לא מאכזריות, ואפילו לא מכפיות טובה. יש לזה רק סיבה אחת, אתם יודעים מה היא? בורות. האויב הכי גדול של האדם בחיים זה בורות, תזכרו את זה. אם שואלים אותך, תגיד, מה הסכנה הכי גדולה בחיים? התשובה, בורות. אבל בורות לאו דווקא בדת, בכל נושא שהוא. כשאני קיבלתי את המחשב הראשון שלי לפני הרבה שנים, נתנו לי לפטאפ מחשב, אמרו לי, אתה בהרצאות, תתחיל להשתמש במחשב בסמינרים, זה יחסוך זמן, זה יותר, זה עם הקרן וכו'. אז ממילא, אני לא ידעתי עדיין איך להשתמש במחשב. אנחנו מדברים על לפני יותר מ-15 שנה. אמרו לי, אין לך מה לדעת. אתה רק צריך בזמן ההרצאה ללחוץ על כפתור, להעביר שקופיות, זהו. אבל אתם יודעים איך אומרים, אם האוכל בא תאבון. עכשיו שכבר היה לי מחשב, אנשים שואלים אותי, יש לך אימייל? אז מישהו אמר לי, אני אפתח האימייל, זה דקה. פתח לי אימייל, הנה זה האימייל שלך. טוב, עכשיו יש לי אימייל. מה עושים עם זה עכשיו? אז התפסתי כרטיסים, יש לי אימייל, אז אנשים מתחילים לשלוח לי אימיילים, אז אני למדתי איך עונים לאימייל. אז יום אחד הבנתי שלאימייל הזה יש פוטנציאל עצום, אני יכול לשלוח לאנשים מכתבים בשניות. אז ישבתי בבית והתחלתי להדפיס מכתב, ולחצתי send, ואחר כך התפסתי שוב את אותו מכתב, גם לקח לי 5 דקות, ולחצתי send למישהו אחר. ושוב התפסתי את אותו מכתב, ככה איזה 2-3 אני יושב, שלחתי אולי 10 אימיילים. מדפיס ככה. מזלי, השם ריחם עליי. ראה שאין לי מושג במחשבים. שלח לי אחד שהיה מומחה למחשבים, אז הוא היה חי בניו יורק, היום הוא כבר חי בארץ. נכנס אליי למטבח, מה נשמע? הוא מסתכל עליי, מה אתה עושה? לא, אני כותב, כתבתי כמה אימיילים, תראה, לזה, לזה. אומר לי, אבל למה אתה עוד פעם מדפיס? הרגע התפסת את זה. אני אומר לו, מה אני אעשה? אני צריך לשלוח לזה, ואני צריך... אומר לי, מה פתאום? זה לא ככה. איפה כל האנשים שלחו אימיילים? בוא תראה, אתה רואה, זה תכניס אותו לרשימה, תכניס, תעשה לך רשימה פעם אחת. פעם אחת אתה כותב, לחיצה אחת זה הולך לאלפי אנשים. אמרתי לעצמי, איזה מזל שזה נכנס. מי יודע, אולי שנים עד היום הייתי יושב ככה מדפיס. בורות? הלך לך החיים. בורות ברפואה, בורות במחשבים, בורות בביזנס, בורות בראיית חשבון, בורות בהזמנת סחורה לא נכונה, בורות בקניית סחורה לא נכונה, בורות ביחס לקליינטים, אתה לא יודע מי טוב, מי לא, אין לך מושג, אז אתה עושה טעויות. וכידוע לכם על טעויות משלמים ואפילו משלמים ביוקר. אז בואו נעשה סדר בדברים. יש לנו ספר תורה, תורה מלשון הוראה. אין עוד ספר בעולם שיותר קל להוכיח שהוא ניתן על ידי בורא עולם כמו התורה שלנו. אני עשיתי את הסרט הזה לפני כמה שנים. 4 שעות סמינר, תורה ומדע. הנה, בחינם, תקחו לכם את זה. כל יהודי חייב לראות את הסרט הזה לפחות פעם אחת ולשים טוב טוב לב לפרטים. מי שיראה את הסרט הזה, הסרט הזה תורגם ל... צרפתית, איטלקית, פרסית, גרמנית, אנגלית, עברית, צ'כית, טורקית, צרפתית, כמעט כל שפה שיש. אלפים של אלפים של אנשים שהיו כופרים לגמרי בתורה וביהדות, הם שומרי מצוות קלה כבחמורה בזכות הדיסק הזה, חתיכת פלסטיר של כמה שקלים. זה הפך לאלפי אלפי אלפי אנשים את החיים, ואנשים שהיו שונאי דת, כופרים, אנטי דת, לא יכלו להריח בכלל משהו של דת. ברגע שראו את הסרט הזה, כל החיים שלהם נהפכו. הם היו עמומים.
אמרו, אני בחיים שלי לא חלמתי שאפשר להוכיח שספר ניתן על ידי בורא עולם, ובאמת עכשיו אני פתאום מבין מה זה יהודי, מה זה יהדות, מה זה חיים, מה זה תכלית החיים. הכל בדיסק אחד. חלק א', מה ההבדל בין היהדות ל-80 אלף דתות וכתות? האם מעמד הר סיני באמת היה, או שמישהו שתל את זה והמציא את זה בהיסטוריה? איך יודעים בוודאות שהיהודים עמדו ושמעו את בורא עולם מדבר עם משה? איך יודעים בוודאות? לא בסיפורים, מצווה להאמין, חייבים להאמין. אין אצלנו תשתיות האלה. אצלנו מדברים רק על ידיעה. בתורה כתוב, וידעתם כי אני השם. למען דעת כל עמי הארץ, הכל בלשון ידיעה. ידיעה זה 100% אבסולוטי. אין בידיעה אמונות והסתברויות. אנחנו לא מדברים, אנחנו לא בעולם המדע עכשיו, שמשערים כל מיני עניינים ומתחילים לבדוק אם זה עובד במבחן המציאות. לא, לא, לא. התורה, הקדוש ברוך הוא אמר, בתורה שלי אתה יכול לקרוא ולראות שאדם בשר ואדם לא יכול לעולם היה לכתוב דף אחד מהתורה שלי. אף אדם לא יכול היה לכתוב את זה. לא היה לו לא את הנתונים, לא את הכלים, לא את השליטה, הוא לא יודע את העתיד, הוא לא מכיר את כל האוקיינוסים, הוא לא מכיר את כל הגלקסיות. דברים שכתבתי לך פה בתורה לא ניתנים לסתירה. תתחיל ללמוד ותבין שאתה בר מזל. נתתי לך ספר שלי שאני בורא כל העולמות, כל הגלקסיות, אכפת לי ממך יהודי. נתתי לך תורה, ובתורה הבטחתי לך חיי נצח עם אין סוף תענוגות רוחניים אם תשמע בקולי. לעומת זאת, אמרתי לך והזהרתי אותך, אם תכפור בי, אם תתעלם מההוראות שלי, תורה מלשון הוראה, תשלם מחיר כבד יותר מה שאתה יכול לדמיין אי פעם. אתה יכול להפסיד הכל. ואיך תפסיד? לעולם לא תסלח לעצמך על איזה שטויות אתה הולך להפסיד את הכל. על איזה נהיגה מטופשת בשבת, על סיגריה או שניים, על אני יודע מה, על הפעלת חשמל, על כל מיני דברים שאתה עושה שבעצם הם אפילו לא מועילים לך לחיים. אם היית מבין מה אתה עושה, לעולם לא היית מעיז לעשות. אבל איך תבין אם אתה לעולם לא לומד? אז כמובן, אני לא באתי עכשיו למד אתכם את כל התורה בשעה אחת פה, בפתח תקווה. אבל מה שכן, אני רק באתי לזרוע זרע אחד בראש של כל אחד שיושב פה. אתה לא חייב להאמין לי. כל מה שאני אומר לך עכשיו, אתה יכול לזלזל בי. אין לי בעיה. אבל מה? תהיה אמיתי. קח את הדיסק הזה, תחרוש עליו. יש לך ספקות? משהו פה אתה לא מסכים? יש לי את האימייל על זה. שלח לי את האימייל, אני עונה לכל האימיילים. תראה שאחרי שתראה את הסרט הזה, הכל יהיה לך ברור כשמש. אתה תדע, א', שיש בורא לעולם, ב', שהעולם הזה הוא הכנה לעולם הנצח, שהנשמה היא בתוך גוף, אתה תדע על גוף ונשמה, אתה תדע שהתורה היא מבורא עולם, אתה תדע שתורה שבעל פה היא מבורא עולם, אתה תדע מה זה יהודי, מה המשמעות של להיות יהודי, אתה תבין מה תכלית החיים, אתה תדע בוודאות שיש חיים אחר המוות, אתה תדע על גלגולי נשמות, אתה תבין על שכר ועונש, אתה תבין למה לפעמים צדיקים סובלים ורשעים חוגגים, אתה תבין איך זה ייתכן שאלוקים יודע את העתיד ועדיין יש לנו בחירה אם לעשות טוב או רע, תבין מה ההבדל בין אדם לכל בעלי החיים בטבע, תבין מה תכלית הבריאה, תלמד על הבורא ותבין סוף סוף למה נותנים לך חמצן חביבי. לא נתנו לך חמצן בשביל לצעוק יאללה ביתר, לא בשביל זה באת לעולם. לא נותנים לך חמצן כדי לזלול אכול ושתו כי מחר נמות. לא נותנים לך חמצן בגלל שאתה רוצה, אני יודע, כל מיני דמיונות ופנטזיות. נותנים לך פה מים ולחם ובית לגור וחמצן לנשום, ויש לזה מחיר, ואתה צריך להבין למה אתה מקבל את זה. ואם אתה לא מבין, תבוא ללמוד, אל תחיה בשקר. הרמח"ל אומר, אחד מגדולי המקובלים, אי פעם, הוא אומר, יש שני סוגי אנשים בעולם. סוג א', חי בחושך. סוג ב', חי בחושך. אז למה הוא קורא לזה שני סוגי אנשים? סוג א', חי בחושך, סוג ב', חי בחושך, והוא קורא לזה שני סוגים. מה? זה אותו דבר.
אלא מה ההבדל ביניהם? שהראשון הבין שהוא חי בחושך. זה כל ההבדל. שניהם חיים כרגע בחושך. הראשון סוף סוף נפל לו הסימון. אומר, רק רגע, אם הוא צודק הדרשן הזה, אני אבוד. אני, לפני 21 שנה, התחתנתי פה בארץ, אשתי אמריקאית. באתי לתל אביב, פה התחתנתי. אחרי החתונה מיד, יש לי בן דודה אחד שהוא ענק בתורה, גאון, צדיק, מקובל, אחד הגדולים בעולם. אז אמנם הוא לא היה משהו היום, אנחנו מדברים לפני 21 שנה, אבל אז הוא כבר היה כוכב עולה. כבר אז, היום אין על מה לדבר בכלל. בשיחה של שעה וחצי הוא הפך לי את כל החיים, ואני האדם הכי חשדן, הכי זהיר, בודק מיליון פעם כל דבר, זה הטבע שלי. בביזנס, כן, כל דבר אני בודק. אם זה בקניות, אם זה בעסקים, אם זה ביחסי אנוש, אם זה כל דבר ודבר, בודק, חושד, חושש. העיניים שלי כל הזמן פקוחות כמו רדאר, בכל דבר בחיים. הסיכוי לקחת אותי בעולם שחייתי בו, מתוך שעה וחצי להוכיח לי שבעצם כל החיים שלי זה בלוף אחד גדול, הוא היה פחות מקלוש. אלא מה? שימו לב לשיחה. אמר לי הבן דודה שלי, אומר לי, תגיד, אתה מאמין בעשרת הדיברות? אמרתי, אני חושב שכן. אומר לי, אתה מבין שבורא עולם נתן את עשרת הדיברות לעם ישראל? אמרתי, כן. אמרתי בלב, מה כבר יגיד לי? בוא נראה מה, בוא נזרום איתו, נראה. אמרתי לו, כן. אומר לי, חד וחלק, בלי הכנות, בלי הוכחות, בלי סמינר, בלי ארבע שעות תורה ומדע, כלום. ישר פצצה לפנים, כמו שאומרים. אומר לי, אתה יודע שלפי העשרת הדיברות אתה יותר גרוע מיאסר ערפאת? אמרתי לו, מה? איך הגעת לזה? אומר לי, איזה עבירה יאסר ערפאת עושה? אמרתי לו, זה רוצח מתואב, מה זה? אומר לי, נכון, ואיזה עבירה אתה עושה? אומר לי, אתה מחלל שבת. הסתכלתי עליו המום, אמרתי לו, אתה משווה את זה לזה? מה, השתגעת? אומר לי, תגיד, מי מוסמך לקבוע איזה עבירה יותר חמורה? אנחנו או זה שנתן את החוקים? אמרתי לו, זה שנתן את החוקים. אומר, אם אני אראה לך בתורה שמחלל שבת זה עבירה יותר חמורה מרצח, תאמין לי? מה עניתי לו? אז אני לא מאמין בעשרת הדיברות. אמר לי, אם אתה מאמין או לא, זה לא משנה. זה ניתן להוכחה אבסולוטית, שאתה רואה שזה ניתן על ידי בורא העולם. ואמר לך בורא העולם, אם אתה שובר את הברית שקראתי איתך בהר סיני, מה כתוב בתורה הרי על שבת? 12 פעמים. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ברית נצחית, ברית עולם, ביני ובין בני ישראל, אות היא לעולם. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת, שביתה, והינפש. הפסיק. ששת ימים תעבוד. למה הרבה יהודים שנחשבים כדתיים לא עובדים בכלל? איפה? למה הם לא מקיימים את הסרט? קודם כל, לפני יומיים פרסמו פה בארץ דוח, 54% מהדתיים עובדים כמו כל בן אדם אחר. פה בארץ. 46% אחרים. חכה. למה הם לא עובדים? קודם כל יש הרבה חילונים גם כן שלא עובדים. זה א'. דבר שני, תקשיב טוב. דבר שני, לא לכל מי שרוצה לעבוד בארץ יש עבודה. זו הסיבה שהרבה ישראלים חיים בחוץ לארץ, כי אין פה עבודות. דבר שלישי, ללמוד תורה זה הרבה יותר קשה מכל עבודה שאתה מכיר, פי 100. אם אתה תבוא ללמוד יום אחד אצלנו בישיבות, אתה תברח לעבודה, לא משנה מה אתה עובד, גם אם תעבוד סבל בזבל, אתה תברח לישיבות. מה כתוב בעשרת הדיברות? אל תסתה מהנושא. בעשרת הדיברות כתוב ששת ימים תעבוד. לא כתוב כזה דבר, אל תמציא דברים. לא. לא, לא, לא כתוב ככה, כתוב רשות, כל מה שאתה צריך לעשות תעשה בשישה ימים, כל מה שאתה צריך לעשות תעשה בשישה ימים, ביום השביעי אסור לך לעשות את מה שמותר לך לעשות בשישה ימים. ומה ההמשך של הפסוק?
אחרי שכתוב ברית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, מה כתוב? מחלליה, מי שהופך את שבת ליום חול, מות יומת, מות בעולם הזה יומת לחיי הנצח, ונכרתה הנפש ההיא מישראל. אני קורא את הנשמה הזאת מהעם שלי, מהעם שקראתי איתו ברית, לא ייכנס בעולם הנצח איפה שאלה ששמרו את הברית איתי, איפה שהם נכנסים, הוא לא יוכל להיכנס. זה פסוק מפורש בתורה שמופיע 12 פעמים. אחרי שהוא אמר לי את זה, התחלתי לעשות חשבון. אמר לי עוד משפט, שימו לב, שני משפטים זה הספיק לי. שני משפטים. אמר לי, אתה אוהב את החיים שלך באמריקה? אמרתי לו, כן. מה אתה עושה? אני סוכן של בנק, איש מחירות בבנק בניו יורק. אומר לי, תראה, אומר לי, אני פה חי בירושלים, תראה, אישה, הילדים, הילדים הולכים לישיבות, חיים פה חיים דתיים, אני לומד תורה, מלמד תורה, מאוד מאוד אוהב את החיים שלי ומאוד מאוד מאושר, ואני קצין גדול בצהל לשעבר. זאת אומרת, אני מכיר את העולם החילוני טוב טוב, אתה יודע, אנחנו משפחה, אתה מכיר בדיוק מי הייתי. אמרתי לא נכון, אומר לי, אני אומר לך, בעד כל הון שבעולם אני לא מוכן לחזור לשעה להיות מה שהייתי פעם. אני מאוד מאוד שמח, מאושר ומסופק בחיי. בוא נגיד שגם אתה, אתה אוהב את החיים שלך באמריקה, אתה שמח, מאושר, מצליח וכו'. יום אחד שנינו מתים, אנחנו תקו. אני שמח ומאושר נהייתי חול, אם אתה צודק, ואתה נהיית חול, אנחנו תקו. אבל אם אני צודק, והתורה אמת מבורא עולם, ויש חיים אחר המוות עם שכר ועונש לפי המעשים בעולם הזה, ועל כל עבירה צריכים לשלם, ועל כל מצווה מקבלים שכר ענק, אם אני צודק, אני הבן אדם הכי שמח ומאושר לנצח נצחים, ואתה עבוד לנצח נצחים. שווה לך ללכת 3-4 ימים לסמינר לבדוק את כל האמת? קיבלתי צמרמורת אז באותו שנייה בכל הגוף. אמרתי לעצמי, אני לא מטומטם, אני לא בן אדם טיפש. גם שום דמגוגיה לא תעבוד עליי או מניפולציה. אבל אמרתי לעצמי, מה אם באמת הוא צודק? מה אם באמת התורה מבורא עולם? מה אם באמת מה שכתוב שם, הרי אני לא חי לפי החוקים. זה גם לא עניין אותי עד היום. מה אם הוא צודק, אני באמת עבוד לנצח נצחים. זה פשוט מאוד, זה מה שכתוב שם. ואם הוא טועה, השנינו יתקו. זאת אומרת, לא ניצחתי בכל מקרה. ואם הוא צודק, הוא הרוויח נצח, ואני אכלתי אותה מכל הכיוונים. אז זה חרה לי. אמרתי לעצמי, איך אני יכול להמשיך לחיות על הצד שהוא צודק? עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. בן אדם הלך עם קבוצה של מטיילים למדבר יהודה. טעו בדרך. 40 מעלות, חום אימים. כולם על סף אילפון. אין מים, נגמרו המים. פתאום רואים איזה ביטן. איזה ביטן ככה, איזה ביקטה. רצים כולם בתקווה שיש שם מישהו. דופקים בדלת. פותח איזה נזיר מוזר. פותח את הדלת. חי במדבר, אפשר לעזור לכם? אנחנו צמאים, מתעלפים, יש לך מים? גם אתם טעיתם פה? אל תדאגו, הנה תראו על השולחן מוכנות 100 כוסות מים, קרים, צוננים, מרווים. יש רק בעיה אחת, באחת מהמאה כוסות יש רעל. איזה? לא יודע, תבחרו. אבל אני אומר לכם שאתם יכולים להגיע לעיר הסמוכה בעוד 10 שעות של הליכה ולא תמותו. שם יש מים בטוחים כמה שאתם רק רוצים. אני מבין, יש לכם עוד 10 שעות, אמנם זה כואב, כאב ראש, אילפון וכו', אבל תוכלו להגיע לחוף מבטחים. עכשיו הבחירה בידכם. אתה רוצה לשתות? בבקשה, תרים, תשתה. אתה לא רוצה, תלך עוד 10 שעות, תסבול, תגיע למים בטוחים ולא תמות על בטוח. מה האחוזים שיש בכוס רעל?
אחד למאה, נכון? זאת אומרת, אחוז אחד סיכוי למות, 99% סיכוי לשתות. מי היה שותה מהמים ומי היה מעדיף ללכת עוד 10 שעות בכאב ראש וצמאון, העיקר להיות בטוח להגיע למים נקיים? יש כאן מישהו שהיה שותה מהכוס? מי היה שותה? שירים את היד. אף אחד לא היה שותה. אף אחד פה, ברוך השם, יש כאן הרבה אנשים, אף אחד לא היה שותה, וזה סימן שאתם שפויים. מי שהיה מרים את היד, הייתי אומר דרשני עליו, שמוכן לסכן את חייו בשביל 10 שעות של קצת כאב ראש וסבל. שומעים? עכשיו אני אשאל אתכם שאלה פשוטה. החילוני הממוצע שלא למד תורה ולא בא לדרשות ולא מכיר רבנים ולא היה בישיבה וכולי, לא מכיר כל כך יהדות, כלום, קצת שומע פה, קצת שם, שומע פה ושם ברדיו, שמע קצת בטלוויזיה, איזה דפדף, אולי ראה איזה הרצאה של 2 דקות, זאת אומרת, טיפה מושג יש לו, אבל הוא ממש לא מבין מי נגד מי. בכל זאת, אם תשאל אותו, תחבר אותו למכונת אמת, תשאל אותו, איציק, יש לי שאלה אליך, כן? לדעתך, יש 5% סיכוי שהתורה ניתנה על ידי בורא עולם? מתוך 100%. מה אתה אומר? יש כזו אפשרות או שאתה שולל את זה על הסף? מה הוא יגיד? אני שאלתי את השאלה הזאת מאות פעמים, כבר 20 שנה. כל החילונים, היהודים, האמריקאים, רוסים, פרסים, ישראלים וכולי, כולם מודים שיש אחוז קטן סיכוי שהתורה היא בכל זאת מבורא עולם. עם כל התורה הם לא יודעים. חלק מהתורה, האם רק תורה שבכתב מבורא עולם, האם גם תורה שבעל פה מבורא עולם, הם מסתפקים, הם לא בטוחים. אבל קצת סיכוי שזה מבורא עולם, הם מודים שיש. אז אני שואל אתכם שאלה. אם עם המים שיש רק אחוז אחד סיכוי למות, אף אחד לא היה מוכן לקחת את הסיכון, בגלל שאנחנו אנשים חכמים ורואים את הנולד ומעדיפים לחיות על בטוח ולא למות על שטות בגיל צעיר, על אחוז אחד סיכוי, על אחוז אחד סיכון במים, על אחוז אחד סיכון במים, לא נגעת במים. כתוב בתורה 12 פעמים שבורא עולם קורט אותך אם אתה שומר שבת לנצח נצחים מעולם האמת. איך אתה יושן בלילה? אם אתה איש אמת, תיכנס לוויכוח מעכשיו עד עוד שנה מצידי. תיכנס ברבנים ראש בראש, תביא ראיות, תביא מחקרים, שב תבדוק, תמצא טעות אחת בתורה, תדע, התורה לא מבורא עולם, כי בורא עולם לא טועה. אחרי שתמצא טעויות בתורה, תדליק סיגריה בשבת בכיף, תתחתן עם גברת לי מסין, או אמיגה מהונדורס, איך שאתה רוצה, תבחר. אין שום בעיה, אין בורא, אין אמת, הכל מותר. תתחתן עם גויה, תאכל חזיר ביום כיפור, תהיה אמיתי. עד הסוף, שלא תעיז לעשות ברית מילה לבן שלך. אני כתבתי לטומי לפיד פעם מכתב. אמרתי לו, אם יש צדק במדינה, צריכים להעמיד אותך לדין על ניסיון לרצח. על זה שחתכת חתיכה מהגוף של הבן שלך יאיר, ביום השמיני לחייו, בכל מדינה אחרת, היו מכניסים אותך ל-20 שנה מאסר. אני לא מבין איך אתה מסתובב חופשי. הרי אתה טוען שהתורה לא אמת, ואתה טוען שאין אמת, תודה, אין אמת. באיזה זכות חתכת חתיכה מהגוף שלו? אם היית חותך לו חתיכה מהאוזן, היו נותנים לך להישאר חופשי? אבא חילוני עכשיו לקח מספריים, גזר לתינוק שלו ביום השמיני את האוזן, גזר לו את השפיץ של האף, גזר לו אצבע, חתך לו חתיכה מהישבן, מה יעשו לאבא הזה? מיד עובדת סוציאלית, משטרה, אזיקים, כל תחנות הטלוויזיה בעולם. איך חתכת לו חתיכה מהגוף בזמן שאתה טוען שהתורה זה סתם נייר?
מאיזה רשות עשית את זה? תשובה כמובן לא קיבלתי. הוא גם לא אמר שהתורה זה סתם נייר. ודאי שאמר. אתה יודע מה הוא אמר? אני אגיד לך מה הוא אמר. יותר גרוע הוא אמר. חוץ זה גם המוסלמים עושים ברית. יותר גרוע הוא אמר. שאלו אותו לקראת השנה האזרחית מה הוא מאחל לעם ישראל. פעם הראשונה בהיסטוריה בחיים שלי שראיתי כזו עזות פנים יוצא מפה של יהודי, אף פעם לא ראיתי שחילוני יעז להגיד כזה דבר. אתם יודעים מה הוא ענה? שאלוקים ימות. זו הייתה התשובה שלו בטלוויזיה הישראלית, במו עיניי ראיתי את זה. זה קצת יותר גרוע מלהודות או לא להודות אם התורה אמת או לא. זה כבר לא שייך לדת. יש בורא עולם מחיה אותו. סתירה פנימית במה שאתה מדבר. אמר, אם הוא לא מאמין באלוהים, למה הוא רוצה שהוא ימות? חוץ מזה אמר את זה לפניו ניטשה, שאלוהים מת. וניטשה היה יהודי, מומר, אבל היה יהודי. לא שייך לנושא מה שאתה אומר. טוב, נתקדם הלאה. הלאה, עכשיו, השאלה היא כזאת. יש כאן מישהו שיש לו ספק אם התורה היא מבורא עולם, שירים את היד. בלי להתבייש. אפילו ספק שלו 10%, 5%. יש כאן למישהו ספק? כולם כאן יודעים ב-100% שהתורה היא אמת? זה הזמן. עכשיו זה הזמן להתווכח. תורה אמת או לא אמת? מה אתם אומרים? כולם כאן יודעים גם בוודאות שהתורה שבעל פה היא גם כן אמת, או שאתם חושבים שהרבנים ישבו משעימום והמציאו דינים? מה אתם אומרים? הרב, אבל אני לא חושבת שצריך לקרוא לזה דת. אם הדבר זה לא דת. חיים... יהדות זה לא דת, זה אורח חיים. נכון? דת זה פולחן לאל. יהדות זה אורח חיים. את צודקת, יהדות זה לא דת. שומעים? אז עכשיו, אם כאן כולם מאמינים שהתורה היא מבורא עולם, כולל תורה שבעל פה, אז אני צריך לשאול אתכם, כולם כאן שומרים שבת? אז מה כאן השתבש? משתדלים. לא, אז מה השתבש? אם אתה יודע שהתורה היא מבורא עולם ואתה קורא שם פסוק, מחלל שבת מות יומת ונכרתה הנפש ההיא. התורה אסור לתת הלוואה בריבית. למה נותנים עכשיו הלוואה בריבית? כי פעם היו רבנים שהיה להם את הכוח ואת העוצמה ואת הגדולה לעשות, לקבוע תקנות ולעשות סייגים ולעשות אפשרויות איך לתת הלוואות בריבית. לא נותנים שום הלוואה בריבית היום. רגע, ואיך לא לעשות שביתת קרקעות? כי היו רבנים, היום לצערנו הרבנים זה לא מה שהיו פעם. אם היו בימי הלל ושמיים, היו אז מכוניות, והיו אז דברים כאלה, היו מוצאים פתרון גם לזה, ואז זה לא היה נקרא חילול שבת. אז אני אגיד לך מה, פעם ראשונה הסכמתי איתך במשהו אחד, רק שנייה, תן לי לענות. בגלל זה גם כתבו את המשנה והפסיקו לעשות את זה תורה שבעל פה, כי הוא הולך ופוחת הדור, ולצערי זה פוחת מאוד. אז הלאה, תשמע, בדבר אחד אני מסכים איתך, שהרבנים של היום זה לא היה הרבנים של לפני 2000 שנה, נכון, אבל כל שאר הדברים שאמרת אינם אמת. נתחיל בדבר הראשון שאמרת, היום אף יהודי שומר מצוות לא נותן הלוואה ליהודי אחר שומר מצוות ולוקח ממנו ריבית. מה שכן עושים, במקום הלוואה בריבית עושים שותפות. מה ההבדל בין הלוואה לשותפות? פשוט מאוד. חבר שלך, רובן, אומר לשימון, תן לי 100,000 דולר, אני אשלם לך 1,000 דולר ריבית כל חודש. עבירה מהתורה. רובן אומר לשימון, תשקיע בחנות החדשה שלי 100,000, ואני אתן לך 1,000 דולר רווח מהרווחים שיכנסו לחנות. מה ההבדל? בשני המקרים אתה מקבל 1,000 דולר רווח. יש רק הבדל אחד. בהלוואה בריבית, אם החנות לא מרוויחה כלום, מותר לך לקחת לו את הבית ואת הכסף שיש לו בחשבון בנק, כיוון שזו הלוואה, לא השקעה. בחלק השני שאתה משקיע אצלו בביזנס, אם אין לו רווחים בביזנס, אכלת אותה. אתה לא יכול לקבל כלום. הוא בא ומצעיר בבית דין לעיני שני עדים שהחודש הביזנס לא הרוויח את ה-1,000 דולר האלה. לא היה שום רווח. ואתה נאלץ לא לקבל שום דבר. זה שותפות כמו כל שותפות בכל העולם שנעשה. אין שום הלוואה בריבית, יש השקעה, והסיכוי בהשקעה הוא הרבה הרבה יותר גדול להפסיד את הכסף שלך מאשר בהלוואה. כי הלוואה אתה משעבד את הבית שלו, הביזנס שלו נכשל, אתה לוקח לו את הבית. בהשקעה הביזנס נכשל, הפסדת את הכסף. לכן בבקשה ממך אל תסלף ואל תטעה פה את הציבור. אמרת הבדל אחד, יש עוד הבדל אחד. מה הוא? שלפני 2000 שנה היו הלוואות, ולפני 2000 שנה לא היו מכוניות.
זה ההבדל השני. מה שייך מכוניות עכשיו? לא הבנתי. אנשים היו מכוניות לפני 2000 שנה. מה זה שייך להלוואות? היו מוצאים פתרון למכוניות גם. הרבנים של אז מוצאים פתרון, היו אומרים, עכשיו, את המשפחה שגרים רחוק ולקבל דורים, כדאי לנסוע במכונית, למשל. אבל הרבנים שלו הם לא מסוגלים לעשות את זה. לא, אבל היום, אבל איך אפשר לנסוע במכונית שכתוב בתורה לא תבערו אש בכל מושבותיכם, ושמניעים את המכונית זה בערך כמו 10,000 סיגריות בשנייה. בערך. 10,000. תגיד 7,000. בערך. 7,000. 5,000. 4 סיגריות יש במנוע של אוטו? אם אתה לא, אתה לא משוכנע, אני יושיב אותך על המנוע 10 שניות ונראה אם יש שם 10 סיגריות או לא. ואז נראה מה יעלה בגורלנו, כן? אתה יודע, גם כשמתחכמים צריך טעם טוב. אני אגיד לך דבר אחד, אין אחד שמערר, מהנדס בעולם, שמניעים מנוע של אוטו, מבארים אש אדירה בתוך המנוע. ובתורה, יש פסוק מפורש בתורה, לא תבערו אש בכל מושבותיכם. איזה רב יכול לערער על התורה ולהתיר לנסוע במכונית? יש נושא של מעליות. יש מעליות שאנחנו עולים בהם. מעלית זה משהו אחר. יש דתיים שעולים על מעלית, ויש דתיים שלא נוסעים במעלית. אתה נוסע במכונית, אז מה? הלאה, רגע. מעלית, קודם כל, זה דבר אחר לגמרי. מעלית, אתה לא לוחץ, אסור לך ללחוץ על החשמל. המעלית עולה לבד, מעלית של שבת, אתה לא לוחץ על כלום. מותר על פי הדין. רק מה, יש שני סוגי מעליות. יש מעליות הידראוליות מהירות, כמו בבנייני משרדים, שיש להם כוח אדיר. בין ויש שם שני אנשים, בין יש שם 10 אנשים, זה לא משפיע על המנוע ולא יוצר שום ניצוצות. מעליות כאלה מותר בשבת, כל עוד אתה לא לוחץ על כפתורים. מעליות ישנות מלפני 40-50 שנה שעובדות על גלגל, ככל שעולים יותר אנשים על המעלית, זה יוצר יותר אש. לכן זה אסור, זהו זה. גם מה שאסור, זה לא איסור מדאורייתא, זה איסור מדרבנן, כי אין לך שום כוונה להדליק אש, וזה גם גרמה, זה לא עברה ישירה. כדי ללמוד איך שומרים שבת, צריך 7 שנים ללמוד מהבוקר עד הלילה בעיון, בלי הפסקה. 15 שעות ביום כדי לדעת את כל הדינים של שבת. אתה, כמו שנראה לי מהשיחה בינינו, לא למדת 10 דקות כל החיים שלך הלכות שבת. אני אומר לך, משה רבנו לא למד 7 שנים איך לשמור את השבת. משה רבנו קיבל את כל התורה במתנה. משה קיבל, צודק, משה קיבל את התורה, משה קיבל את התורה על מגש. טוב, קפצת לדוד, לשלמה, טוב, ככה לא מנהלים ויכוחים. בואו נלך עכשיו לשאלות ותשובות, קדימה, בבקשה. עכשיו התחלנו לשמור שבת, אנחנו מסתדים. מה קורה? חבר'ה, קצת סבלנות, נו. אתה אומר שזה עניין של לימוד של הרבה מאוד זמן לדעת את כל ההלכות. את ההלכות הבסיסיות אפשר ללמוד בכמה חודשים, אבל לדעת את כל הדינים לוקח הרבה שנים, כן. זהו, אז מה קורה עכשיו אם בן אדם שמר על הרגל מסוים שהוא למד לשמור את השבת, על הרגל מסוים? ומגיע עכשיו בדין שמעלה, והוא רואה שיש הרבה דברים קטנים שהוא פספס. א', אין דומה חילול שבת בשוגג לחילול שבת במזיד. ב', רוב הדינים של שבת הם דיני דרבנן, ואין עליהם עונש סקילה וקראת. אז ממילא, גם אדם שהוא לא בקיא כל כך בכל הדינים, הוא לא איזה בחור ישיבה רציני שלמד הרבה שנים, הוא שומר כבר כמעט את כל הדינים מהתורה, כי הם מפורסמים. כולם יודעים שאסור להדליק אש. כולם כבר יודעים היום שאסור לחתוך ניירות על הקווים. כולם יודעים שאסור לכתוב. כולם יודעים שאסור לתפור או לזרוע זרעים. אלה דברים שממילא כבר לומדים תוך יום יומיים. כל שאר הדינים, הרחקות, מוקצה, גזרות וכו', זה לוקח זמן ללמוד. אבל ודאי ובוודאי שאפילו בן אדם עשה 1,000 עבירות קטנות של דרבנן בשבת, לא ישבו לפעם אחת שמדליק סיגריה. פעם אחת להדליק סיגריה זה מעשה שהוא יותר גרוע בתורה מרצח, זה לא צחוק. העונש על זה בתורה יותר גרוע מלרצוח. זאת אומרת, אדם שרצח, שזה מעשה מתועב שאין כמוהו, בורא עולם כתב בתורה שהעונש שלו פחות חמור מלחלל שבת. זה לא אני כתבתי את התורה. אם אני הייתי כותב את התורה, ודאי לא הייתי משווה בין רוצח למחלל שבת, כי גם אותי גידלו שלחלל שבת זה אין בזה שום פסול, וגם אותי גידלו שלרצוח זה דבר מתועב, כי גדלנו במדינה שלא היה בדיוק 10 הדיברות בכל כיתה ולמדו שם את כל דיני התורה.
אז כשהייתי בבית ספר, גורדון, המורה לתנך אמרה, להיות רוצח זה נורא והיום ומתואב מעין כמוהו. אף פעם מעולם, אף מורה לא אומר בבית ספר חילוני שאסור לחלל שבת. להפך, הוא בעצמו מחלל שבת. אני חושב שלרצוח זה יותר גרוע מאשר... לא אני חושב, התורה אומרת. אתה לא יודע לתורה. בטח שאני יודע. אני יודע מה שכתוב בתורה זה אמת. זאת אומרת שאתה מוכן לרצוח בן אדם... לא אמרתי את זה, אתה שום מסלף, אתה סלפן מקצועי. אתה סלפן מקצועי, ולדעתי אתה סתם עושה צחוק מעצמך. שרצח זה יותר חמור. אני לא אמרתי שאני, בגלל שזה מעשה יותר חמור, אז מותר לי לרצוח. לא אמרתי את זה. אחד שעכשיו... תקשיב טוב, מה יותר גרוע? לרצוח בן אדם... תקשיב טוב. לרצוח בן אדם זה עונש מאסר עולם במדינת ישראל. לגנוב לו את כל כספו, אולי 5 שנים מאסר. עכשיו, זה שאני אמרתי שהעבירה הזאת יותר חמורה מהשנייה, האם בזה התארתי להיות גנב? זה שאמרתי שלרצוח זה יותר חמור מלהיות גנב. האם בזה נתתי לאיזה מישהו גושפנקה שעכשיו אני מתיר לך להיות גנב בגלל שזה לא חמור כמו רצח? מאיפה ההיגיון המעוות שלך הגיע לכזו מסקנה? בגלל שאני אמרתי שחילול שבת יותר גרוע מרצח, אתה הבנת שעכשיו מותר לרצוח? אם ככה ההיגיון שלך עובד, אז על מה אנחנו מתווכחים בכלל? טוב, תן צ'אנס לאחרים, תן צ'אנס לאחרים, קדימה, אתה לא פה מסמר הערב, קדימה. נו? מתחזק... כן? חטפתי סתירה, בוא נגיד ככה, חטפתי סתירה. כולנו חוטפים סתירות כל יום. מצוין, טוב מאוד, נו. אני רוצה עכשיו להתחזק. יש לי חבר טוב, סתם דוגמה נניח, יש לי חבר טוב שבא אליי ואומר לי, תשמע, החבר הזה שאתה אוהב אותו, אני לא רוצה שתדבר איתו. לא מוכן שתדבר איתו, כאילו, אז אני לקחתי קצת מרחק, זה כמו אולטימטום כזה. מי אמר לך שאתה לא מוכן, שהוא לא מוכן שזה? חבר, זה סיפור שקרה, אני אמר לי, תשמע, הבחור הזה אתה רואה אותו ואני חדש על שניהם, אמרתי. כן, כן, כן. הבחור הזה שאתה רואה אותו, אני לא רוצה שתדבר איתו, תחליט אתה עכשיו. הוא אמר מה הסיבה או לא? לא משנה, זה לא כרגע עניין. עכשיו, לשמור שבת זה כמו אולטימטום, אומרים לך עכשיו, או ככה, או ככה. תבחר. אז עכשיו אני רוצה להתחזק. אולטימטום קצת מלחיץ אותי להתחזק ולשמור שבת, ככה לאט. ניסיתי, זה קצת קשה לי. אני ברוך השם מניח תפילין ומתקרב קצת לקדוש ברוך הוא, בכיף ובאהבה. תסביר לי מה פירוש המשפט או ככה או ככה, שאני אבין ש100% הבנתי אותך. או ככה או ככה, אבל הקטע הוא... זה לא מדויק. זה לא מדויק, ככל שמחללים יותר, החורבן גדול יותר. אז בוא נגיד שאדם, דוגמה, שמעשן 30 סיגריות עכשיו בשבת, הוריד ל2, דוגמה, הורג את עצמו, 6-7 שעות החזיק מעמד, ואישן סיגריה. עוד פעם, 6-7 שעות, אישן עוד סיגריה. ודאי שלא דומה זה לזה. 30 עבירות, לשני עבירות של עברה, כבר שיפרת את מצבך פלאים. אבל עדיין אתה לא שומר שבת, זה נכון, אתה עדיין לא שומר שבת, רק אימתת בגודל החילול, האבון. אוקיי, אז השאלה שלי אם אני צריך לשמור שבת במכה אחת, או שאני צריך לתת טיפ-טיפה וזה וזה בסדר? אני אגיד לך מה, תראה, אני אגיד לך המלצה. יש דברים בשבת שהם ממש קריטיים. לפחות תתחיל בדברים הקריטיים. אני למשל אמרתי פעם לאיזה חילוני, שאמר לי, תראה, אני רוצה להתחיל לשמור שבת, אבל אני לא מסוגל מהיום למחר להפך לשומר שבת כמו שאתה כך וכך שנים. אז תן לי את הדברים החמורים ביותר, שאני אתחיל איתם, וממילא עם השנים אני אשתפר. אז אמרתי לו, לא לבאר אש. הלו, תשמע טוב, תודה. אמרתי לו, קודם כל, חשמל, שים שעוני שבת. הכל מדליק, מכבה. אש, שים לך פלטה, היא נדלקת, שעון שבת, אין לך בעיה. לנסוע כמובן שאסור, ניירות, שים לך קופסא או טישו, פתרת את הבעיה, לכתוב אתה לא חייב גם ככה. מה קשה לך? אומר לי, אני לא יכול ללכת לבית הכנסת, קשה לי, אני מעשן, אני סובל. אמרתי לו, תישן כל השבת, תהיה יום שישי עד מאוחר, תפצח גרעינים, צחק עם אשתך שש בש מצידי, צחק קלפים עם השכנים, לא על כסף ובלי לעשן. תישאר עד מאוחר, לך לישון, עד מוצאי שבת לא תרגיש את הסיגריות. אומר לי, רגע, אבל מה עם קידוש? מה עם סעודה? מה עם בית כנסת? אמרתי לו, כל זה חשוב מאוד, אבל אנחנו עכשיו מדברים על לאבד את הנצח נצחים על ידי שמחללים שבת. האדם שלא עשה קידוש הוא פגם בכבוד השבת. אדם שלא הלך לבית הכנסת, ההפסד שלו, הוא מפסיד את התפילה, הוא מפסיד עוד שכר, זה בונוס. אבל אחד שלא הלך לבית כנסת בשבת, לא קורטים אותו לנצח נצחים, כי הוא לא חילל שבת בידיים, לא הדליק אש, לא תפר, לא כתב, לא נגע בחשמל.
אמרתי לו, תתחיל בדברים הקריטיים, וממילא, וממילא הכל יסתדר. אתה יודע איך אני הסכמתי לשמור שבת? מאותו בן דוד שלי. אתה יודע איזה גאון הוא, איזה פיקח, הוא קרא את הנפש שלי בשעה. רק בדרך שהוא אמר לי, אפשר היה להחזיר אותי בתשובה. בכל דרך אחרת לא הייתי שוקל בכלל. הוא שאל אותי, מה קשה לך? מה אתה עושה באמריקה בשבת? אמרתי לו, כל שבת אנחנו נוסעים לחוף הים, כל החברים, יש לנו חוף פרטי, אנחנו הולכים, נפגשים כל החבר'ה, כל השבת בים. לא אמר לי, אסור ללכת לים, בחורות ערומות, השם ירחם, לא אמר לי ככה. הוא מבין מאיפה אני בא. אמר לי, אתם שם באמריקה, יש לכם גם יום ראשון חופש, לא? אמרתי, כן. הוא אומר, אז תלך יום ראשון, למה תלך שבת? תלך במקום שבת ראשון. חשבתי, אמרתי, יודע מה, לא סוף העולם. נו, בסדר, מה הלאה? אומר לי, מה עוד קשה לך? אמרתי לו, תראה, אני גר קומה 19 בבניין במנהטן. איך אני אעלה 19 קומות ברגל? אמר לי, תעמוד ליד המעלית, חכה שגוי ייכנס. תיכנס עם הגוי, הגוי שאל אותך איזה קומה. משהו לחץ, תגיד לו אותו דבר. לחץ 10, תגיד לו כמוך. לחץ 14, תגיד לו כמוך. ומשם תמשיך ברגל. והשם כבר יעזור לך. אמרתי, אוקיי, גם זה פתרנו. מה עוד קשה לך? אמרתי לו, יש NBA. משחקי הגמר עכשיו, אני במתח, מי ינצח? היה הרמה שלי, ככה הייתי אז. אמר לי, מה, אז מה אתה רוצה? אומר, אבל המשחקים הם בשני משחקים בשבת. אמר לי, תשאיר את הטלוויזיה מלפני שבת דלוקה, תחביא את השלט, אל תיגע בחשמל, אל תחלל, אל תדליק, אל תפעיל מנורות, לחצנים, שום דבר. שב מצידי כל השבת, תראה כדורסל, העיקר אל תחלל. אמרתי לעצמי, מה? לאט לאט זה הולך ונהיה יותר קל. אמר לי, מה עוד קשה לך? אמרתי לו, אני מכור למוזיקה. יש תחנה בניו יורק, כל היום הופעות חיות של להקות רוק. כל היום אני מקושר למוזיקה. אמר לי, תשים לך רדיו עם הלהקות האלה בחדר, שיהיה כל הזמן דלוק, לך שמע מוזיקה, העיקר אל תיגע ברדיו. בעיקרון זה מותר? לא. לא אמרתי שזה מותר, אמרתי איך הוא הכניס אותי לעניינים. לא אמרתי שמותר, גם הוא לא אמר שמותר. הוא רק אמר תתחיל ככה. כי כל הדברים האלה שמניתי הם אמנם לא חילול שבת, זה אמנם לא כבוד לשבת, אבל זה לא חילול בידיים. לא נגעתי בחשמל, לא נגעתי במעלית, לא עשיתי, הבנת? אז מה קרה? אחרי 4 שבתות אני מסתכל על עצמי באמצע הקידוש ושומע את הקריין צועק, 3 points for the Knicks. אמרתי, איזה בושה. או שאני בן אדם כמו בן אדם עושה שמירת שבת, או שאני עם השטויות האלה. שבת החמישית, קיביתי הכל, עליתי ברגל 19 קומות, ומשם השם עזר. רק שתדע, ב4 שבתות האלה כל פעם היה לי נס. קומה 20, קומה 18, קומה 17, הבנת? ככה התחלתי, וממילא, השם עזר. מה אתה חושב? פתח לי פתח כפתחו של מחט, ואפתח לך כפתחו של אולם. קשה לך זה טוב מאוד. לפום צערה אגרה. כמה שיותר קשה, השכר בשמיים יותר גדול. כמה שהמשפחה יותר מתנגדים, נלחמים, פנאט, התחרפנת, מה קורה לך? כבר אתה לא בן אדם פן כמו שהיית. מה קרה לך? הרסת לנו את החיים, תפסיק עם זה, וזה, מה אתה דואג? תמיד הקדוש ברוך הוא מעל כולם, מעל ההורים, מעל השכנים, מעל החברים, יש בוס בעולם. אמר לי, אסור לחלל שבת. אני רוצה לספר לך סיפור, שיפתח לך קצת את הלב. בזמן השואה, יימח שמם, הנאצים, היו עושים כל שבת משפטים ליהודים. זה מה שהם היו עושים. מה זאת אומרת משפטים? כל יהודי שנתפס במהלך השבוע עושה משהו שלא מוצא חן בעיניהם, תופסים אותו, מביאים אותו למשפט בשבת. מי השופט? יהודי. מי הקאפוז, השוטרים? יהודים. מי כותב את הפרוטוקול של כל משפט? יהודי. והנאשמים? כמובן יהודים. ומי הקהל? נאצים. טוב. תפסו אישה אחת, טוענים שהיא זרקה חתיכת לחל מעבר לגדר לאחד האסירים במחנה. מביאים אותה עכשיו, אם היא תימצא אשמה, גזר דין מוות. מכניסים אותה לבית משפט, והגרמנים משועשעים יושבים שם בקהל. שואל אותה שופט היהודי, גברת, את זרקת את החתיכת לחם לאסיר הזה? היא לא עונה.
בקהל, הבנים שלה צועקים, אמא, את לא היית שם בכלל, יש כאן הרבה עדים שלא היית שם, תעני. לא עונה. שואל אותה השופט, גברת, אין לנו זמן, תגידי, זה את זרקת, את מודעה או לא מודעה? היא לא עונה. אז הנאצי אומר לשופט, שמע, אין לנו זמן, יש עוד תור ארוך. פעם אחרונה, כן, היא עונה, כן, אם לא, גזר דין מוות. ככה אומר לו. שואל אותה היהודי, בעצמו מתחנן, שהיא תענה, היהודי השופט, לא רוצה שהיא תמות. אומר לה, גברת, בבקשה תעני. כן או לא, אבל תעני. היא לא עונה. מסכן השופט, גזר דין מוות, מה יעשה? לא יוציא אותה, יוציאו אותו למוות. בזמן שלקחו אותה החוצה, באו הבנים שלה, אמא, כתוב בתורה שאסור להתאבד. אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהן. אסור להתאבד ואסור לוותר, אפילו חרב מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים. אתה לא יכול לדעת, בשנייה האחרונה היה לי שכן במנהטן, עליו השלום, עזרא שולנט, כל יום היה מראה לי את המספר על היד. אומר לי, אתה יודע איך אני ניצלתי? אומר לי, עמדתי מול כיתה של יורים. יורים, בום, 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 פתאום מגיע אליי, לא יורה. לא יורה. לא יודעים מה לעשות, אומרים, טוב, תחכה פה. פתאום נשכח העניין, חזרתי. פעם אחת, עוד פעם, אני עומד בתור למוות. פתאום בא איזה גנרל, אומר, מי יש לו כאן אצבעות קטנות? בודקים לכל האסירים, לי היה אצבעות, קטן הוא היה. אצבעות הכי קטנות, אומר לי, אני צריך אחד עם אצבעות קטנות להריגת צלים, לקח אותי. אומר, כל פעם הייתי כבר שנייה לפני המוות, כבר, איבדתי כבר, זהו, שמה ישראל כבר אמרתי, כולי רועד. בשנייה האחרונה ניצלתי. הייתי בלוס אנג'לס, בשבתון, שמו אותי אצל זקן כהן בן 90, זלמן קראו לו. ניצול שואה, הוא סיפר לי, שאלתי אותו, איך ניצלת? הוא אמר לי, אני עמדתי בתור עם 276 אסירים יהודים לקף של פירה. זה היה אוכל כל היום, קף של פירה. אנחנו עומדים בתור, פתאום מופיע גנרל גרמני, אומר לי ולחבר שלי שלידי, שניכם, בואו איתי. הוא לקח אותנו לאיזה נהר קטן כזה שזורם, והיה שם גשר מעליו, והיה שם איזה סולם מעץ. והסולם היה ככה רוקד, צריכה לחזק לו את הברגים. הוא אמר לחבר שלי, תחזיק אותו, תרים אותו ככה, ואני, התפקיד שלי היה לחזק את הברגים. איך שאנחנו נכנסים בתוך המים, באו מטוסים אמריקאים מלמעלה, הם חשבו שכל אלה גרמנים, זרקו פצצות, את כל ה-274 אסירים כולם נהרגו, חצי דקה אחרי שיצאתי מהשורה. וככה הוא ניצל, והוא הכהן היה בקהילה, נפטר לפני שנתיים. שאלתי אותם מה איתו, אמרו נפטר לפני שנתיים. אז הוא היה בן 90. זה היה לפני כמה, אולי קרוב לשמונה שנים שהתארחתי אצלו בשבת. זאת אומרת, אתה לא יכול לדעת, שנייה לפני הסוף, הכל עוד יכול להתהפך. אז אומר לה הבן של האישה, אמא, אסור לך היה לשתוק. היית צריכה לענות, זה לא את. אתה יודע מה ינתה לו? אמרה לו לבן שלה, טיפש, אם אני הייתי עונה, היהודי שכותב את הפרוטוקול היה כותב בשבת. איך אני יכולה לדבר? שמעת כזה דבר? אף על פי שמן הדין היא הייתה חייבת לדבר, והיהודי היה מותר לו לכתוב בשבת, כי פיקוח נפש דוחה שבת. היא לא הייתה בדיוק רבנית, היא לא ידעה את כל הדינים, אבל תראה איזה מסירות נפש. ברגע כזה שהיא יכלה היה להגיד, זה לא אני, כולם ראו שאני לא הייתי שם, הנה יש כאן הרבה עדים, היא העדיפה למות שיהודי אחר לא יחלל שבת. שמעת מה זה? ואנחנו מתפנקים, עושים טובה, בושה וחרפה. איזה בושה. מי אתה חושב שיש חילוני אחד בארץ שמחלל שבת והוא בכלל יודע מה הוא עושה? אני מוכן לעשות איתך ניסיון. תביא לי מי שאתה רוצה. אני אראה לו מאלף עטף מה זה שבת. ואני אומר לך, אין שום סיכוי שהוא יישאר מחלל שבת. כל בן אדם שהיה לי זמן לדבר איתו לפחות שעה, אין כזה דבר שהוא נשאר מחלל שבת. אחרי שהוא ראה מה חומרת הדבר ומה ההפסד הנורא בזה, הוא השתגע. אומר לי, אם הייתי יודע, אתה יודע, אני אספר לך סיפור. אני הייתי עם הרב יצחק פנגר בלוס אנג'לס. מכיר אותו? כולם מכירים אותו, מפורסם פה בארץ. אנחנו בסמינר, בדרך כלל אנחנו שלישייה, הרב זמיר כהן, הרב פנגר ואני חורשים את אמריקה. ניו יורק, לוס אנג'לס.
אני והרב פנקר בסמינר בלוס אנג'לס, סעודה שלישית במלון, מלון הילטון בלוס אנג'לס. אני אומר לו, הרב יצחק, יש לי עצה בשבילך. מה אומר לי? אמרתי לו, עכשיו אתה נותן דרשה על שבת, חוץ מהדברים היפים והבדיחות והכל, תגיד שני דברים שכל יהודי פה בחדר ידע אותם. אתה חייב להגיד את זה. אומר לי, מה? אני אומר לו, אתה צריך שכל יהודי כאן ידע שעשרת הדיברות הולך מהכבד אל הקל, ושבת בא לפני לא תרצח, והעונש עליו יותר חמור. ודבר שני, אתה צריך שכולם כאן ידעו שכתוב בתורה, מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. כל מה שנוגע לאחמד ולקריס זה 100% נוגע לגבי יהודים חלל שבת. לא קוברים אותו בבית קברות יהודי, מותר להלוות לו בריבית, העדות שלו פסולה מלכתחילה, אם הוא בישל אסור לאכול, אם נגע ביין חייבים לשפוך אותו לשירותים, ועוד מאות של דינים. אני לא אמרתי לו את כל אלה, אני רק אמרתי לו שני דברים. אמרתי לו, אחד, שכולם ידעו שמחלל שבת בעיני השם יותר גרוע מלרצוח, ודבר שני, רוצח שרצח אבל שומר שבת, אמנם הוא מתועב, אמנם הוא רשע, אבל הוא נשאר יהודי למרות שהוא רוצח. תקשיב טוב, אמרתי לו, ומחלל שבת שידעו כולם, 7 פעמים בשולחן ערוך מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. הוא מסתכל עליי, תופס את הראש, אומר לי, מה, השתגעת? איך אני אגיד כזה דבר פה? יארגו אותי. אמרתי לו, מה אתה דואג? א', אתה לא בארץ. ב', זה שבת, אין מצלמות. מי ידע? דבר שלישי, נגיד שמישהו ילשין עליך, תאשים אותי. תגיד שאני הכרחתי אותך. מה אכפת לך? תנסה. תראה את ההבדל בהרצאה שאומרים לאנשים את האמת, איך הם מגיבים ומתחילים להתעורר. הוא חושב, חושב, חושב. אומר, בסדר, אני אנסה. הוא הלך לתת הרצאה בעברית, אני נותן הרצאה על שבת באנגלית, נפגשנו שוב מלאו המלכה מוצאי שבת. יושבים בסעודה, מחלקים את המיקרופון לכל אנשי הסמינר, מעל 500 איש. כל אחד אומר, איזה סמינר, איזה דרשות, כולם מתלהבים. בסוף קם איזה קבלן בניין שבונה וילות גדולות בלוס אנג'לס, הוא שנתיים בעל תשובה. עזרא לוי קוראים לו, אני אומר לך נתונים, אתה יכול ללכת לרב פנקר, תשאל אותו אם זה היה או לא היה. עזרא לוי קם, אמר, אשתי רוצה להגיד משהו. נותנים את המיקרופון לאשתו המגונדרת, 100,000 דולר יהלומים רק היה לה על הידיים, בלי הגזמות. למה ההתנסות הזאת על נשים? אולי, כמו גבר, מדברת. לא, לא אמרת איך היה לבוש. מה אמרתי? אמרת, נתתי לה מחמאה, 100,000 דולר יהלומים, מטופחת. יש כאן איזה אישה שהרגישה התנסות? למה לא אמרת איך היה עזרא לוי לבוש? אוי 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 אוי. שרים, תרים מהר את המצלמה. טוב, שומעים? כעזרא לוי לא היה לו 100,000 דולר תכשיטים, מה אני אעשה? בקיצור, האישה מטופחת, היא קיבלה את המיקרופון והיא אמרה ככה, תשמעו טוב. היא אומרת, אבא שלי מרוקאי ממרוקו, שומר שבת כל החיים. בעלי שנתיים בעל תשובה. הייתי עם בעלי בכל ההרצאות וכל הסמינרים שהוא היה. שמעתי את כל ההרצאות, ואני בשלי, אני התענוג שלי בשבת, לנסוע עם החברות במכונית ולקייף. בעלי שומר שבת לבד. כל שבוע אבא שלי מטלפן מהארץ, ביתי שבת, ביתי שבת, ביתי שבת. בעלי, אשתי שבת, אשתי שבת, אשתי שבת. אבל אני בשלי. אבל שני דברים שהרב פנקר עכשיו אמר בדרשה, זיזהו אותי עד אם כן נשמתי, ואני מקבלת על עצמי שמירת שבת. שני הדברים שאמרתי לו חייבים להגיד בדרשה, היא אמרה, זה מוקלט, לכו תשאלו אותו. ולא רק זה, חודש אחרי עשיתי דרשה בווילה שלה בלוס אנג'לס לעיני 200 ישראלים, אנשי משרד הביטחון, הם כושרים. היא עשתה קייטרינג, שאמרה שבת, שומרת שבת, כל הרבנים היום נוחתים שם אצלם בבית. הם כבר נהיו מוקד של פעילות. שני דברים היא שמעה, היא הבינה, לא מצחקים יותר באש. אם היא לא הייתה שומעת את זה, אני אומר לך, היא הייתה נפטרת מחללת שבת.
אם העם פה היה שומע את הדברים האלה, תוך חודש היה עוד מיליון שומרי שבת. כי איזה אדם רוצה ראש בקיר להילחם בבורא עולם ולהפסיד את הכל? איזה? איזה אדם רוצה שבורא עולם יחשוב עליו שהוא גוי? תגיד לי אתה. אתה יודע מה הולך פה? אני אגיד לך דבר כזה, היום יש נישואי תערובת בעולם מתקרב ל-80%. היית חושב, טוב, זה בעולם, אירופה, ארצות הברית. אתה יודע שבישראל גם כן כמות נישואי התערובת עולה כל הזמן? כמה ישראלים יודעים שאם הם מתחתנים עם גויה, הילדים שלהם לא ילדים שלהם והם גויים גמורים? יום אחד הם נפטרים, אין להם שום קשר עם הילדים האלה. בזבזו עליהם מיליון דולר לגדל אותם, והילדים האלה לא קשורים אליהם בכלל. ואני עוד לא מדבר על העונש שהם יקבלו, על זה שמרדו בבורא עולם והלכו נגד הוראותיו. אתה יודע מה זה, אנשים אם היו יודעים מה זה נישואי תערובת? הזוהר הקדוש כותב שאדם שנוגע פעם אחת בגויה, לא חתונה, פעם אחת שכב איתה, היא קשורה בו ככלב בעולם הבא, ואין לו מזה מנוחה לעולם, אין לו מנוחה. הזוהר אומר, אין עבירה יותר חמורה מזה בכל היהדות, מבחינה קבלית, על הנזק שזה עושה לנשמה. קשורה בו ככלב, כתוב על יוסף שאשת פוטיפר הייתה מתחננת אליו שישכב איתה פעם אחת. מתחננת. אומרת התורה לא רצה לשכב אצלה בעולם הזה כדי שלא תהיה קשורה בו ככלב בעולם הבא. ככה כתוב. הניסיון הזה, כאילו להתנתק מבלי הסתם, אני אומר, זה רק בתשובה. להתנקות. נכון. כל התאוות אי אפשר להתגבר עליהם ללא תורה, ללא תשובה, ללא לימוד מוסר. אי אפשר. אתה ראית פעם אדם שתיקן את המידות שלו בלי התורה? תראה לי אחד כזה. תראה לי אחד בהיסטוריה שהיה גאפתן, שחצן, אוריגנט, קמצן, כעסן, אגואיסט, עצלן, שהשתנה ונהיה, איך אומרים, מנץ', כבר ענב, נדיב, מנומס, דרך ארץ, חרוץ, חמש בבוקר על הרגליים, בלי תורה. תראה לי אחד כזה. זאת אומרת, כל האנשים בעולם, חוץ מהיהודים, הם שחצנים וגאפתנים, עוד פעם ההיגיון המעוות. אני לא אמרתי כזה דבר. יש אנשים שנולדים בטבעיות עם מידות טובות. איך יש להם מידות טובות לגויים? אדוני, יש אנשים... לא, לא, תקשיב לי טוב. גוי זה לא מילה רע, גוי זה הכוונה עם אחר. גוי זה עם בתורה. גוי זה משהו שהיהודים הם אלה שהמציאו את המילה הזוגות. לא, גוי זה פסוק בתורה, עם ישראל גוי קדוש. גוי קדוש, גוי זה עם. גוי זה עם, זה לא מילת גנאי. אבל מה שאתה אמרת, אותו אחד שלא שומר שבת ושותה מהכוס יין. כן, הרי הוא כגוי. אוקיי, אז מה זה הרי הוא כגוי? הדינים שלו כמו אחד מהעמים האחרים שאינו יהודי. נכון. אוקיי, אז אחד עם מידות טובות שקשה לו לשמור שבת, אבל עושה הרבה מצוות ולא חייב להראות לכולם את מה שהוא עושה. כן. זו עכשיו מחלל את המשפחה הדתית שהוא יושב שם ושותה איתם את הכוס יין ביום שישי בערב? לא אמרתי את זה. מה אתה אומר? לא, אני אמרתי... זה ככה הרצאות שלך נראות לך ואומר, ארצות הברית, אני סופר 20 פעם מלטן, 30 פעם לוס אנג'לס, מדבר בדולרים ונשען על הרב פנגל. שאתה מכיר אותו והוא חבר שלך, זה לא עושה אותך יותר גדול. לא, לא, לא. משהו פה קצת פספסת. אני אמרתי שאם נגע ביין, היין הזה יין נסך. לא אמרתי שאם הוא יושב בשולחן הוא מחלה להם את השולחן. אל תצלף. לא, אמרת שותה מהיין, מה זה משנה? לא, לא. אמרתי אם נגע ביין, אם היין הוא לא יין מבושל והוא נגע ביין, חייבים לשפוך את היין הזה. זה הדין, זה הלכה. אני לא כתבתי את ההלכה. אם יש לך טענה אליי, הטענה שלך היא נגד בורא עולם ונגד התורה. לא אליי, אתה צריך להבין. אני ואתה אין בינינו שום מחלוקת. אני לא כתבתי את התורה, וכזכור לי, בורא עולם לא קרא לי לוועדה בזמן שהוא כתב את התורה, כדי להתייעץ בדעתי, וכידוע לי הוא גם לא קרא לך. יש דרך להעביר, אם אתה מוכן, אם אני שמח לשמוע, ובאתי על זה, כן. חשוב להגיע ולשמוע דברי תורה. נכון. הייתי בלא מעט שיעורי תורה ושמעתי רבנים. נכון. לא שמעתי מי שבא ו... נכון. אני מודה שהדרך שלי היא אגרסיבית, ואני עושה את זה בכוונה. אתה יודע למה? אני אגיד לך למה, כי על כל 100 אנשים, 5 כמוך מתעצבנים,
ו-95 מתעוררים מיידית. עכשיו זה שיקול שלקחתי אותו, אני 20 שנה עובד, ועשיתי כבר 5,000 הרצאות, ויש לי מעל 100,000 בעלי תשובה, במקרה ולא ידעת. אז אני אומר לך דבר אחד, תעשה סקר, תחקור, תסחור בלשים, ותראה איזה שיטה יותר עובדת על האנשים. שיטה של בדיחות וסיפורים ודברים יפים, כמה מהם מתעוררים וחוזרים, ועובדה, אתה בעצמך מעיד שכבר היית בהרבה שיעורים, ועדיין אתה לא שומר שבת. אבל אני אגיד לך משהו, שמע טוב, אני לא חלילה, אין לי, אני לא באתי חס ושלום להעליב אותך או אף אחד אחר. זו השיטה שלי, השיטה שלי היא כתובה בתורה שחור על גבי לבן. כתוב לאהבה ולהיראה את השם. כשאתה בא לרופא, יש שני סוגי רופאים. יש רופא שאומר ננסה אקמול, ננסה שיחוך כאבים, ננסה ככה, ננסה ככה. ויש רופא שאומר לך את האמת בפנים. לא יעזור שום דבר, צריך ניתוח לב פתוח עד הסוף. הארד קור, פול פיין. כל הכאבים, אבל אנחנו מצילים אותך תוך חודש, ואז יהיה לך חיים טובים ומאושרים. אתה לא מחויב אליי בשום דבר, אתה יכול לצפצף עליי, אין שום בעיה, אמרתי את זה בראשית דבריי, לא יודע אם אתה זוכר. אני לא מאחל לך לפעול לרופא כזה. מקשיב טוב, אני אמרתי בתחילת דרכיי, אף אחד מכם לא חייב להאמין לי, ואתם יכולים גם לזלזל בי, אמרתי את זה. אתה לא מחויב אליי, אתה יכול למה שאמרתי, להכניס פה ולהוציא מפה וללכת הביתה לעשות מה שבא לך. אבל אני דבר אחד יודע, שכל מה שאמרתי פה הלילה, 1,001,000% מילה במילה כתובים בתורה. עכשיו השאלה היא כזאת, אתה רוצה להתייחס איתי בעניינים קטנוניים, אתה אומר דברים שלא נעימים לאוזן, בסדר, אני מודה, זה לא נעים לאוזן. השאלה אם יש לך טענה כלפיי, זאת אומרת, מה אני שקרן, אני מסלף, זה לא כתוב בתורה, מה בדיוק? אבסולוטית. כתוב 100%. יש בן אדם שאומר לך שמניח תפילין כל יום. אז רגע. לא, רגע, רגע, אבל אני אמרתי לו מפורש שכמה שפחות עבירות כבר המצב יותר טוב. ההתקדמות, הקרבה, שלב אחרי שלב. נכון, אני מסכים, אני מסכים שלב אחרי שלב. מה אמרתי לו? אבל אני אמרתי לו שלב אחרי שלב, מורידים מ-30 סיגריות ל-5, אחר כך ל-2, אמרתי לו שלב אחרי שלב. וגם לך אני אומר שלב אחרי שלב. עדיין מחלל. חייבים להעיר את האנשים, אתה לא מבין, אנשים חיים בתרדמת פה כבר 50 שנה מאז קום המדינה. אבל כתוב במשנה, יהיו ישראל שוגגים ואל יהיו מזידים. אין להם שיחיו ככה בשגגה. לא, כתוב, הוכח, תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. מה שמך שם בסוף? איך? תגיע לשמיים, לא תרצה לדעת. ליאון, קודם כל ליאון, אני רוצה להגיד לך דבר אחד, אני מקווה שתאמין לי. הסיבה שאני פה, לא באתי לכאן, אני לא מחייב על ההרצאות שלי כסף, אני מחלק דיסקים חינם, 5,000 הרצאות עשיתי, כולם בחינם, אני בא לפה רק בגלל שאני אוהב אותך ואת כל מי שפה, ורק בגלל שאני יודע מה חומרת החילול שבת ושאר העבירות, ואני בא ונותן פצצות כמו שצריך, חלק מקבלים מיד, חלק מתמרדים, חלק כואב להם, דרך אגב שתדע, זה שכואב לך, זה מראה שיש לך נשמה גבוהה, וזה מראה שיש לך מוסר ומצפון. אלה שמזלזלים ולא אכפת להם, זה מראה שהמצפון שלהם מת. זה שאתה קם... לא, אבל יש כאלה שהמצפון שלהם מת. מצפון לכולם יש, אבל יש כאלה שהמצפון שלהם מת. עכשיו תדע טוב, עכשיו אתה קצת עצבני, קצת כועס, קצת פגוע, טוב מאוד. זה לא במישור אישי, אני לא באתי להוריד אותך פה. אני גם לא באתי להעליב אף אחד, אני רק באתי לגרום לך בדיוק מה שקרה לך, שתלך הביתה ותעשה חשבון כמו שאני עשיתי לפני 21 שנה. תחשוב רק על דבר אחד, זה הדרשן, החצוף, המעצבן, איך שתרצה תקרא לי, לא אכפת לי, אני במילא הולך לדרכי ואתה לדרכך. רק דבר אחד תחשוב, אם הוא צודק אני חייב מיד להתעורר, אין יותר זמן לבזבז, עוד רשע ועוד רשע ושום דבר, עולם כמין...